סבבה, סגור, יאללה, נו. בוא נצלם. אוקיי. אזרחי ישראל היקרים, אנחנו בחברת החשמל עושים הכל מעל ומעבר. הולכים, עובדים 24 שעות. מזמנים לג'אי. תן לי לנסות, תן לי. טוב. אנחנו עושים כל שביכולתנו לגמרי. בשביל להגיע למקומות הכי מסוכנים. הכי מסוכנים. בשעות... אתמול הייתי בתל אביב ורוטשילד. אני דלוק כבר יומיים. אחרון, סליחה. רק מה הם יעשו, מה? אז הגברת תקועה בכפר סבא, אז מה? מלכתחילה אל תגורים בכפר סבא. עכשיו נעשה את הקטע עם השיחות, תעשו כאילו אכפת לכם, אוקיי? שלום, חברת החשמל? כן, גברת. מה קורה? כן, אנחנו עושים כל שביכולתנו. חברת החשמל שלום, מדבר שפע, איך אני יכול לעזור? אני אעזור בשמחה, אני אעשה הכל בשבילך, לקוח יקר. זה פעם חמישית שאני מתקשר, מה קורה? אני מבין, אדוני, אם רק דבר אחד בשגרתי ממש אתה יכול לעשות עבורי, תבדוק בבקשה אם יוצא לך מהברז חשמל. לא, גברת, אני איתך. ייקח בערך בין חצי שעה ל4 שנים. מה אתה עושה ממני צחוק? אדוני, אני מבין, אבל... אני כבר שבוע רגע אחד, קודם כל... תרגע, לא חבר שלך, מי אתה בכלל? רק מי חייב לך משהו? למה, לאן תלך, אה? לאן תלך? בצע, די. אז תלך כסף. מה קשור קערת פירות עכשיו לחברה? הם צריכים פירות, האנשים בבית, או חשמל? חשמל. די. חשמל.